שלום לכולם, אני מאוד מצטערת על הקול שלי, אני סיימתי מחלת שפעת היום. אני מאוד שמחה להיות כאן, חברת תיקון עולם מ-2009. בעצם אני פגשתי את תיקון עולם, אז הייתי אחות ראשית בבית אבות, ובדקנו את התכנות הקנאביס על הקשישים, עשינו את זה ביחד עם תיקון עולם ופרופסור משולם, בחרנו 5 סימפטומים שכיחים, ששיערנו שהם יגיבו לקנאביס, ושם נתנו. התוצאות היו מעל ומעבר, אנחנו לא ניכנס לפרויקט, כי בעצם תוצאה מהפרויקט הבנו שצריך מרפאה, מרפאת אחיות שתדרכנה ותלווה את החולים ותלמד יחד איתם ותנסה לאסוף את הנתונים. כשאני התחלתי ב-2009, דבר ראשון עשיתי, הרמתי טלפון לכל העולם וחיפשתי עזרה. אני אחות, איך רושמים את זה, איפה שמים את זה, איך שומרים בטוקסיקה. לא היה תשובות, והבנו שאנחנו צריכים לבנות וליצור הכל מחדש. ב-2010, כתוצאה מהתוצאות המרשימות ביותר, צחי כהן מקים תיקון עולם, קרא לי ואמר, בואי נקים מרפאה בתוך תל אביב, ברחוב ראשי אבן גבירול. שאלתי אותו, למה בתל אביב ולמה מטופלים באמצע הרחוב? הוא אמר, אם אנחנו נראה כל יום מול העיניים אנשים מטופלים, זה יעשה את כולנו הרבה יותר טובים. ומיד הצטרפתי. מטרת המרפאה הייתה להדריך מטופלים שמקבלים רישיון. איך מדריכים? על מה מדריכים? איך מלמדים אדם מבוגר שכל כך מפחד ושמע המון דברים? איך מלמדים מבוגרים מטופלים? איך יוצרים קשר בין הזנים לבין המחלות לבין הסימפטומים? את כל זה אנחנו עושים מ-2009 תחת איסוף נתונים מדויק וניטור של החולים. המרפאה שלנו נכון להיום, היא עובדת עם 3 חדרי אחיות, 2 של סיעוד המבוגר ומרפאת ילדים. אנחנו בעצם היום נציג את הסוגיה של טיפול פליאטיבי בילדים, לא אגלה את ההמשך. כמו שאמרנו, בעצם המרפאה שלנו, 40% מתוכם הם קשישים. אנשים מגיעים עם התוויות שונות, מרקעים שונים, מבתי חולים שונים. ואנחנו, כמו שאתם רואים, בעצם בשנה האחרונה מטפלים ב-100 ילדים, בעיקר מטבולים, אבל גם ילדים אונקולוגיים נמצאים במרפאה הזאת, וזה גם, הם צריכים לבנות את זה, איך מדריכים הורים, איך מלווים ילדים, מה המידה, מה הכמויות, כל הדברים האלה יצרנו, ואנחנו ממשיכים לחקור ולחפש את הדאטה. זה החלוקה של האנשים שהגיעו אלינו, אתם רואים, כמעט חצי-חצי. אוקיי, רשימת המחלות שאתם יכולים לראות, זה בעצם בעיקר המחלות שמדינת ישראל מאפשרת להגיע לרישיון, ולכן זה המחלות הראשיות, כשאתם רואים שמטופלים פליאטיביים בעצם העיקר. גם לגבי חלוקת הגיל, כמו שאמרנו, 40% הם אנשים מבוגרים. לגבי המעבדה, תיקון עולם, יש מעבדה מאוד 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 מתקדמת, וכמו שאמרנו, מהיום הראשון שהתחלנו לטפל, בעצם אנחנו אוספים את הנתונים, אנחנו חברה חוקרת, גם מחקרים קליניים על עכברים וגם מחקרים קליניים על בני אדם, שבעצם בוחנים את השפעת הזנים על המחלות השונות ומחפשים את הדאטה. אני מסכימה עם דוקטור דבורה שהרצתה בו לפניי, והיא אמרה משפט מאוד מאוד חשוב שמאוד מקשה על עולם הרפואה. היא אמרה, לכל אחד יש את המידה שלו, את המינון שלו. זה דבר שהוא נורא נכון, הוא לגמרי נכון לגבי קנאביס. הלוואי והיינו יכולים מראש לצפות כמה המידה שהוא צריך, וזה מאוד מקשה, כי רופאים, הרופאים המודרניים היום רוצים דברים מאוד מאוד מוגמרים. כמה לזה ולזה ולזה, והראייה השלמה של להכיר את הבן אדם, להבין את הנטיות שלו, להכיר את כל סיפור המחלה ואז להתאים לו, זה מאוד מורכב ברפואה המודרנית. לגבי המעבדה, אני רוצה להגיד שהיום המוצרים שלנו מחושבים פר מיליגרם. יש לנו שמנים, קפסולות ותפרחות לידועים, הכל אנחנו יודעים להגיע עד פר הטיפה. כמה שוקלת או כמה אחוז חומר פעיל יש בכל חומר וחומר, והיכולת שלנו, למשל, כלפי הילדים, אנחנו מול הרופאים
מנטרים ועולים במינונים כדי ללוות אותם. גם לאנשים המבוגרים היום אנחנו יכולים להגיד שהדאטה שלנו, שהיא 10,000 מטופלים, היא בערך כ-45 גרם. רוב הגדול של המטופלים מסתפקים בין גרם לגרם וחצי ליממה. ה-PTSD למשל, שדיברנו עליהם קודם, לרוב צריכים יותר. איזה זנים, איך להשתמש, איך, האם אנשים ישנו את זה, או האם לקחת טיפול משולב, לכל מוצר, לכל, יש דרך ספיגה משלו, יש לו זמני השפעה, לכן חשוב מאוד כן לשלב בין כולם, והיום בארץ זה יותר מסובך, כי אנשים מקבלים ברישיון, כתוב לנו כבר איך ומה לטפל, ואנחנו כן מאמינים בטיפול המשולב של כל התכשירים יחד. המעבדה שלנו עובדת עם מכשירים שיוצרים את ההפרדה, יוצרים לנו שמנים מדויקים. אנחנו עובדים עם שמנים שונים שמופקים מזן אבידקל. אבידקל הוא הזן העשיר ב-CBD, יש לנו תוצאות מובהקות, הן ברמת האפילפסיה, הן ברמה היכולת שלו להיות אנטי-דלקתי, כמובן שהוא איננו פסיכואקטיבי, והוא נמצא בריכוזים שונים, ואפשר, ואנחנו יודעים היום, להתאים בין המחלות לבין הריכוזים השונים ככל שזה חוזר על עצמו בתוצאות. הטיפול בילדים, כמו שאמרתי, הוא היה טיפול, הוא מאוד מאתגר. בעצם זה תחום מאוד מרגש, מאוד עצוב. אני כל הזמן אומרת שמהיום הראשון שנכנס ילד האפילפטי אלינו למרפאה, אנחנו אומרים כל יום יש לנו תיקון עולם. הוויכוח הגדול זה מתי לתת לילד, האם בכלל להמליץ לילד חולה, מה ההשלכות של הטיפול בילדים. זה נושא שאנחנו מדברים עליו עכשיו וידברו עליו. אני חייבת לציין שהתחושות או התוצאות לילדים האונקולוגיים, התוצאות מאוד מאוד מרגשות, ותופעות הלוואי מינוריות. אני אגלה לכם סוד, ילדים לא מתמסטלים. אז לראות ילד עם טיצים שלא כואב לו, ושהוא אוכל, ושהוא ישן יותר טוב תוך כדי המחלה, זה רגעי שכינה. אני אזמין את נעמה סבן, שהיא האחות האונקולוגית שלנו, אני לקחתי אותה מהאוספיס אלינו לתיקון עולם, והיא תספר דרך המקרים, דרך שני ילדים שחוו את הטיפול איתנו ועל התוצאות. ערב טוב, אני נעמה סבן, אני אחות ילדים של תיקון עולם. נשארו שתי דקות, אז אני חושבת שאני אדלג גם על האפילפסיה שמתפתחת. הטיפול בילדים האפילפטיים מתפתח מדהים, תוצאות מרשימות ביותר ומרגשות ביותר, ונדבר דווקא על הילדים האונקולוגיים, שלצערי הרבה יותר קשה להם להגיע לרישיונות ולטיפול, למרות שאנחנו רואים גם אצלם תוצאות מדהימות למי שכן זוכה לטיפול. בעצם בילדים האונקולוגיים אנחנו מתמקדים גם באיזון כאב, גם בהשראת שינה, שיפור תיאבון, הפחתת בחילות והקאות ושיפור מצב רוח. אני בחרתי לשתף אתכם במקרה שמאוד מאוד מאוד קרוב לליבי, ודרכו בעצם לתת הצצה לטיפול בילד האונקולוגי. אז אני מאוד מאוד מתרגשת להציג בפניכם את נאוריי. נאוריי הוא בן 18. עכשיו הוא בן 18. הוא חלה בגיל 16 ב-HCC, סרטן כבד מפושט מאוד. כבר ברגע ההבחנה הוא הוגדר כחולה סופני. הפרוגנוזה שנתנו לו הייתה עגומה ביותר, ואולי בזכות זה הוא גם קיבל רישיון לקנאביס די מהר. בטרם ההבחנה הוא טופל חודש וחצי בצורה אינטנסיבית באופיאטים, ללא הצלחה. נעריי בעצם חקר את הקנאביס עוד לפני שהוא קיבל אותו, ומהרגע שהוא התחיל להיות מטופל הוא בדק את הזנים ואת ההשפעות שלהם עליו, והוא למד מה מתאים לכל דבר. הוא צורך בעיקר זנים עשירים ב-THC, הרבה אלסקה, שירה, ארז וברק, מתאים לעצמו את האינדיקות והסטיבות בהתאם לסימפטומים. הוא ישן גם לפני המחלה, וכרגע הוא מעשן רק קנאביס.
במהלך כל השנתיים בהם הוא חולה הוא עבר ניתוחים, הקרנות, כימותרפיה. במהלך כל התקופה הזאת, גם בין הטיפולים, כשלא היה מה לתת לו בכלל, הוא טיפל בעצמו רק בקנאביס, בלי משככי כאבים בכלל, בלי תרופות להשראת שינה. ובשנתיים האלה הוא גם מתפקד בצורה מלאה, ישן, כמעט ולא ירד במשקל, אינו סובל מתופעות לוואי. תעבירי לי עוד אחד, יהיה שם? זה לא קשור לזה. לא ניכנס לזה. בגדול, הקנאביס לדבריו, היום הוא פשוט מאושפז, לצערי הוא לא יכל לבוא לספר בעצמו, אני מקווה שבהזדמנות הוא כן יגיע ותזכו להכיר אותו, כי הוא בעל רוח מדהימה ואופטימיות בלתי נדלת, וכל מהלך המחלה הוא מתפקד מדהים, מטייל בעולם, נהנה מהחיים ומעורר השראה בקרב כל מי שהוא פוגש. ובעצם הדבר הזה שווה בעיניי הכל, ואני מודה על הזכות שיש לי להקל ולו במעט על מה שהילדים האלה עוברים. טוב, אני אפתח בשאלה לכולם, ask it in English and Hebrew, ההשפעה של קנאביס על נהיגה. בואו, ממש 20 שניות, חצי דקה על כל אחד. Deborah, I asked about cannabis and driving, and whether, what you think about cannabis and driving. So, it is shown many times over that THC can reduce your response to emergencies, and it can slow motor responses. So the law in the United States is that even if you're approved for medical cannabis, if you use cannabis with THC, it's against the law. So on a practical level? On a practical level, it depends on what your tolerance is. So someone once said a smart thing, said because they get a ticket called a DUI, driving under the influence, but the first thing with a DUI is you have to be driving impaired. If you're not impaired, then on a practical level, it's safe. אנחנו ממש עסוקים בלחשוב על איך לעזור להקים מחקר רציני שיענה על השאלה הזאת אחת ולתמיד. זה פשוט מאוד לעשות מחקר בנושא הזה. לפני כמה שנים אני הייתי אחד מהמומחים של מכון רפואי לבטיחות בדרכים. אני עסקתי בזה להגדיר מי הנהג מסוכן ומי הנהג לא מסוכן. וזה היה בידיים שלי, ואני ראיתי כמה אנשים שמשתמשים בהרבה מאוד חומרים, הרבה מאוד תרופות, ובאים עם כל הבנזודיאזפינים, תרופות נגד אפילפסיה, תרופות אחרות, ואף אחד לא מוריד אותם, וגם לא שואלים אותם מה זמן תגובה שלהם, האם מותר להם לנהוג, בכלל לא, השאלה הזאת לא עולה, רק לגבי קנאביס היא לא עולה. לכן אני באמת מסכים עם אינבל, אנחנו צריכים לעשות מחקר מבוקר, עם כמה קבוצות, עם כמה אנשים שמקבלים, גם תרופות אחרות שפוגעות בזמן תגובה, ולכן רק כך אנחנו נבין מה הסיכונים האמיתיים ומה צריך לעשות. תודה. הייתי רוצה לשאול על הקייס הזכור לך ספציפי שמבודד את הסיפור של קנאביס. מה בעצם היה, וגם מכולם, דברה מסקים, what specific patient had the most effect from cannabis? What's the one memory you have of dealing with a patient specifically? Okay, there was a man about 55 years old that has Parkinson's disease, and one of the theories we have is that cannabis can be neuroprotective, and that applies to any degenerative brain disease or any degenerative neurological disease. And he was on Parkinson's medication, and he wanted to try to get off, and he wanted to try to avoid the problem with Parkinson's disease, is that the longer you're on this medication, the more you have to take,
until at some point, maybe 10 to 20 years later, it doesn't work at all. And then you have to get shock therapy in your brain. So we went on a protocol where he got off of his medicine, and he was doing great. And he was not getting worse, and he didn't have a tremor, and he was out walking. And this is what stays with me, because what's important is you have to know what you don't know also. And even though I begged him to work with his neurologist and tell his neurologist what he was doing, he did not. And I made a mistake. In about 2 months after he got off his medicine, he got very depressed, very, very, very depressed, and he couldn't get out of bed. And he called me very worried, and I said, oh my God, I'm so stupid. Why didn't I think that when you stop taking this medicine, which stimulates the neurons in your brain called dopamine, that you're gonna have a drop in dopamine and you're gonna get depressed? Because nobody did it, we didn't have any studies to know whether cannabis can replace it in the brain as well as it's doing in the body. So I learned that time that we have to be really careful, and we have to work together with the person's doctor, and you know, we have to do studies. He said he would do it again, so we came to a compromise. He went back on the same medicine he was on before, and he stayed on the cannabis medicine. And that was about 1 year ago, and he still has not had to increase his Parkinson's medicine, and we're hoping to keep him at that low level indefinitely. But you have to be careful when you use cannabis instead of other drugs. You have to think about the effects of those drugs. בעצם אנחנו תמיד אומרים שכל יום יש לנו את אותו מטופל שאנחנו אומרים, אתה עשית לנו את היום. אז יש לנו כוכבים כאלה יומיומיים. אני חושבת שההבנה שהתרופה הזאת, היכולת שלה לתמוך בסבל, היכולת שלה לתת איכות חיים, זו תרופה שלא ראיתי כזאת כמותה, ותאמינו לי שהייתי אחות ותיקה לפני שפגשתי את הקנאביס. וזה דבר שצריך להוביל אותנו. אני רוצה להגיד שני מילים על החולה ששינה את הגישה שלי לטופלים. בחור שקיבל רישיון, או שני או שלישי בארץ, בחור עם תסמונת טורט קשה ביותר, צעיר, שלא ניתן לי היה לשלוט בתיקים שלו. הוא קיבל קנאביס, וזה עזר לו גם לתסמונת פוסט, גם ל-ADHD שלו, וגם ל-OCD שלו. ה-OCD שלו השתפר, הכפייתיות ירדה, הוא תפקד מצוין, עד שהוא פתאום לקה בסכיזופרניה. הוא התאשפז במחלקה פסיכיאטרית, לא בגלל הקנאביס. ואני רוצה להגיד שמשרד הבריאות די מהר הבין שאסור לקחת לו את התרופה הזאת, כי התיקים החמירו, התרופות שנתנו לו פגעו במערכת הנוירולוגית שלו, ואי אפשר היה להשתלט על המצב, והגענו למסקנה שחייבים להחזיר לו קנאביס, למרות שהוא נשאר פסיכוטי. והוא מטופל גם עד היום בקנאביס, והתיקים שלו תחת שליטה, ה-OCD שלו תחת שליטה, הוא אתמול ביקר אצלי בקליניקה. הוא מתקדם בתוכנית שיקומית שלו, הוא לוקח קנאביס, הוא לוקח תרופות פסיכיאטריות שלו, הוא הגיע לטולרנס, הוא פעם אחת הוא קונה, פעם אחת הוא לא קונה, הוא נשאר באותו מינון מצוין, אין שום אביוז, יש שליטה מלאה על כל הסימנים, גם פסיכוטיים וגם מוטוריים. ואני חושב שזו הצורה הנכונה איך אנחנו צריכים בזהירות להתייחס לכל מקרה לגופו, לא להיבהל, לא לרוץ למסקנות, להפסיק ככה, להפסיק ככה, להכריז ככה. המשרד הבריאות, ברכה שלי, שהיה מקסימום גמיש, וזה אפשר לנו להמשיך עם המטופל הזה. אני מקווה שזה יהיה גם במקרים אחרים, אבל פשוט צריכים ללמוד יותר. תודה. יש לי שאלה, גם מתי זה יהפוך להיות ה-first choice ולא ה-last choice? When will it be first line therapy and not last choice therapy? I'm not a politician. Is it there in America yet? Think about it. Every day, this is our dream. Absolutely.
You know, I've been working with alternative medicine for 35 years now, and it's still not the first choice. So, there's your answer. Well, I suppose, I think that when we need to give a treatment like this, also as a treatment of cancer, I don't agree with the post-traumatic disorder, that it's the third, fourth, fifth, what you want to say. And in some way, the research that I gave to you, was basically designed to know which patients will be affected by this treatment from the first time. למה אני צריך לקבל חייל מהצוק איתן רק לפני שנה, שנה וחודשיים, ולהגיד, אדוני, כבר השני תרופות שקיבלת, אין לך תגובה, חכה עוד שנתיים, ניתן לך הרבה מאוד תרופות אחרות עד שנגיע לקנאביס, ואני מנוע מלקצר לו את התהליך, ואני מנוע לשכנע משרד הבריאות להעביר את זה לקו ראשון שני. אז אני חושב שאנחנו צריכים לבודד קבוצות, ללמוד עליהם יותר, ולהוכיח את המצב כדי לאפשר להם לקצר דרך לתרופה שלהם. זה הדרך. I have a question. אוקיי, אני רק אענה שלגבי, זה החלום של כולנו כמובן, ואני כל הזמן אומרת שאנחנו צריכים להישאר דבוקים למדע ולידע. ברגע שאנחנו נמשיך לחקור ואנחנו מגיעים לתוצאות, ברגע שאנחנו נוכחים את זה, תנו לנו לטפל. אבל זה לא כך בינתיים. עכשיו בואו ניקח אדם קשיש, למשל, אני מתוך העולם הזה נדבר, גם אצל קשישים כשהם כבר מאושפזים במחלקות סיעודיות, הם מעל גיל 80, עדיין זה קו אחרון. זה הגיוני? נכון, אולי הוא יתמכר, אתה צודק, דוקטור וקסמן. לכן, זו שאלה מספר אחת. So, thank you very much for the panelists.